עוד סיפור לקראת הסיבוב השני בבחירות המקומיות. לא משנה מה היו התוצאות, בכפר בסמת טבעון שליד קריית טבעון, משפחת זבידת תפתח בקבוקי שמפניה. שני המועמדים הסופיים בבחירות הם בני אותה משפחה, ושניהם מוכנים לקרב האחרון. כתבתה של נועה שפיגל. אנחנו עולה קצת מקנים, וזה קנאות חיובית, לא שלילית. אנחנו רואים כמה מטרים טבעון, הכיכרות כל כך יפים וניקיים, ואצלנו נהיית, כלום. בבוסמת טבעון לא מרוצים. זהו אחד היישובים הבודדים בארץ שחמש שנים עם ראש מועצה אחד הובילו אותם לבחור בשניים שונים לגמרי שיעלו לסיבוב השני. צריך לתקן את הכל. בתי ספר, הכל, החינוך, הכל. מה אתה חושב שצריך לתקן פה ביישוב? הכל. הכל. קודם כל לנקות את כל הפסולת וכל הלכלוך שנמצא מסביב למדריכות. לנקות את הכפר, לעשות קצת ניקיון, וזה לגיטימי, זה קורה בכל מועצה. בשנים האחרונות חלה הרעה במצב היישוב. יותר ויותר סיפורים בחדשות על ירי בתוך הכפר, רצח נשים וגם יידוי אבנים כלפי חוץ, ולתושבים בהחלט נמאס מהמצב. לא נשכח שבוסמת טבעון נכנסה בחמש שנים האחרונות לתוכנית של עיר ללא אלימות. חוץ מהשלט שהיה מותקן ועדיין מותקן בכניסה ליישוב, לא ראינו שום פעילות פורמלית בנושא הזה. בכל המדינה, בכל העולם יש את האלימות, זה לא רק בוסמת טבעון. אנחנו מאוד מצטערים על כל מקרי הרצח שהיו בשנים האחרונות בבוסמת טבעון. הם היו על בסיס של אולי ריבים אישיים בין קבוצות כאלה ואחרות. והטיפול למעשה צריך להיות בהנהגה של היישוב. למעלה מ-7,000 תושבים המשתייכים ל-4 חמולות עיקריות גרים בבוסמת. יישוב לא קטן לכל הדעות. אבל איכשהו, שני המתמודדים שעלו לסיבוב השני, בניגוד לראש המועצה הקודם, נושאים את אותו שם משפחה. אני שמח שתושבי בוסמת טבעון בחרו והלכו בכיוון של לא חמול, לא משפחות, ונתנו את האמון שלהם בי, כי הם ראו למעשה בי האיש שיכול לקחת את היישוב הזה, להוביל אותו. בדרך כלל ראש מועצה מכהן תמיד יש לו שגיאות, ובגלל השגיאות שהוא עשה בתקופה של החמש שנים, אז מחפשים אותו, פשוט מאוד. מה שבטוח, הבחירות ביישוב הן חשובות וקריטיות לעתיד התושבים. ואחרי שיבנו שם קואליציה, במשפחת זבידת, יצטרכו גם ללמוד לחיות עם התוצאות. הסיבוב השני אמור להיות עם קרוב משפחה שלי, אבל תשמעי, משחק פוליטי זה משחק פוליטי, אבל בצד המשפחתי אנחנו נשמור על התא המשפחתי, ונקווה ביום שלישי, ביום רביעי, כולנו נשב ביחד, נשתה קפה ביחד.